טוב שהגעתם אליי, לאתר הזה. פה אני יותר מתעמק בדברים שאני עושה. אבל קודם כל אני אסביר לכם, כי ברשתות אני לא התעמקתי בכל דבר. רק אמרתי מספרים וכל מיני דברים שהם בכללי, שכל אחד יכול לבדוק, הוא יכול למצוא מהו המספר או משהו כזה, אבל הוא לא יכול לדעת למה זה שייך ומה זה שייך, כי יש פה הרבה חשבון והרבה דברים וכל מיני דברים בצ'קרות, מקלעת השמש, העין השלישית, יש הרבה דברים מעבר, שכל דבר נותן משהו. אז בקטע הזה של המספרים, נתחיל במספרים קודם כל. בווידאו הבא אני אגיד כבר דברים אחרים. אבל אם אני אמרתי למשל שמספר אחד הוא אחד והוא יכול להיות עצמאי והוא יכול ללמוד מה שהוא רוצה והוא האחד, כמובן שגם בניסויים הוא אוהב תמיד להיות לבד והוא המחליט וכל זה, אבל איפה זה נמצא? אז בצ'קרות שאני עושה, בנומרולוגיה אבל של הצ'קרות, האחד הוא יכול להיות גם בשם. נאמר, אם אני סופר את כל האותיות ויוצא 10, אז 10 בצמצום זה 1. אז בשם זה 1. אז אם זה 1 בשם, אז זה כבר טוב. אבל רק בשם. אבל אם הוא נולד בראשון לחודש, אז זה יותר חזק, כי זה תאריך הלידה. כמובן שאם הוא נולד ב-13 לחודש, שזה קרמטי, שזה בעייתי, שזה מישהו שנמצא למטה בבור, אז פה זה תאריך לידה. אי אפשר לשנות את תאריך הלידה. אבל אם היה 13 בשם, אז כבר זה טיפול אחר. צריך לבוא ולבדוק את הכל ולנסות כמה שיותר לעזור לו בשם, על מנת שכל הצ'קרות יהיו כולם, כל הצ'קרות זה כל הנקודות שלנו, יש לנו פה צ'קרה, פה צ'קרה, פה צ'קרה, פה צ'קרה, וכל זה חייב להיות נקי, צינור נקי, לא צינור עם קיפול. ברגע שזה צינור עם קיפול, אז האנרגיה לא עוברת כמו שצריך בשביל להגיע לייעוד שלנו. אז אם זה כמו שאמרתי בשם, אז בשם אפשר לעבוד. גם בתאריך אפשר לעבוד. זאת אומרת, עושים את הטיפול של השם ושל כל הדברים השניים שנותנים אנרגיה יותר טובה באזור של השם, אבל צריך גם כן לעבור טיפולים אחרים, כי ה-14 או ה-13 בתאריך תמיד יישאר. זה הבן אדם נולד עם התאריך הזה. אי אפשר לקחת את הבן אדם ולהרוג אותו ולהביא אותו בתאריך אחר יותר טוב. אבל את השם אפשר לטפל. אז זה היה ההסבר הראשון לכם, מה בדיוק אומר כל מספר ואיפה הוא צריך להיות. תודה רבה.